בירת באר שבע שהעלים של הישרים. התחלנו עכשיו את המסלול, אנחנו לפני התחלת המסלול למעשה. והסיבה שהתחלתי לצלם כאן, יש לנו פה קירוסים יפהפיים. בעיקרון העלים שלהם, ניתן עליהם קצת מבט מקרוב. העלים שלהם הם הרבה פעמים עלים בצורה של קשת, אבל באזור הזה זה האזור שתמיד הייתה בו ראייה משמעותית. אנחנו נמצאים בספר המדבר, אנחנו קוראים לזה היום ספר המדבר, פעם קוראים לזה מדבר. זה היה המדבר. שם יותר דרומה זה היה שמעון ועשייה. פה היה המדבר, והמדבר בא מתוך להדביר את הצאן, לראות את הצאן. שם הייתה חקלאות כל השנים. פה הייתה החקלאים של כל הרצפים פה, תמיד הייתה ראייה עד אזור בקעת באר שבע, וברגע שהיה לחץ ראייה מאוד מאוד כבד, אז התפתחה כנראה אוכלוסייה שהעלים של הישרים. למה? זה נורא דומה, תסתכלו, לעלים של העירית. והעירית היא צמח שהצאן יודע שהוא לא יכול לגעת בו, זה צמח רעיל. אז הם כאילו הסתוו, הם עשו חקיינות, מימיקריה מה שנקרא, של העירית, רק במקומות שבהם זה היה טוב. בוא נגיד שמה זה שרד והתפתח. דבר אחרון אני רק אגיד לגבי הנושא הזה של מינים. רואים פה אירוס שחום. ואז בגלבוע כבר מופיע אירוס הגלבוע. לא יודעים להגיד אם האוכלוסיות האלה של צפון השומרון זה אירוס שחום או אירוס הגלבוע, נורא קשה להגיד. וכשעושים עליהם מחקרים גנטיים הם איפשהו באמצע גם. באמת איפשהו באמצע. כמו שהם בני כלאיים, וזה יכול להיות אצל צמחים בני כלאיים הרבה פעמים פורעים. או שאנחנו מדברים על בפרחים היום גם. באזורים שונים מופיע במסעים שונים. נורא קשה, נורא סבוך כל ההגדרה המדויקת של מה מין ומה... הנה, יש לנו פה אפונה. מה לא, אבל איך שלא יהיה, בסופו של דבר אנחנו מביאים לכאן ורואים אירוס שהוא הרבה יותר כהה ושונה מאירוס הגלבוע. לפחות כאן אנחנו יכולים להגיד מין, לא מין, זה לא משנה, זה באמת מופע אחר לגמרי, עוד תוספת למגוון. אפילו אם זה לא מין, זה שיש לנו כאן אוכלוסייה שמה אנחנו יודעים גנטית, והופך את זה למשהו, נדבך נוסף במגוון הביולוגי של האירוסים של ישראל. ולא סתם האירוסים של ישראל הפכו להיות בגלל זה סמל שמירת הטבע, הסמל של החברה להגנת הטבע, הסמל של המאבק נגד תקיפת פרחי הבר. הם לא נמצאים כמעט בשום מקום אחר בעולם, הם חמורים, הם מפוארים. יש כאלה שאפילו טוענים שאלה הם השושן המקראי ולא השושן הספור, סליחה על זה ככה. אנחנו עושים גם בערך אקולוגי וגם בערך מורשת. עושים צילום חבר'ה, בואו לכאן, לכיוון הזה, שירון ייתן תמונה אחת לכולם, בואו לכאן, נורא בואו לכאן, בואו לכאן, לצד הזה